בסייעתא דשמיא נלמד שני דפים, מ"ו, מ"ז, מ"ו של אתמול, מ"ז של היום. המשנה האחרונה של הפרק שלנו תדון בשמירה שהבעלים שמרו כדי להיפטר מן הנזק שהשור שלו עשה. זה הרי ברור שאדם, התורה חייבה את בעל השור, בין אם הוא תם, בין אם הוא מועד, חייבה אותו לשמור עליו כדי שלא יזיק. אבל אם הוא עשה את שמירתו כדבעי, כנדרש, אין שום סיבה לחייב אותו. הוא חייב לשמור את ממונו, הוא שמר את ממונו. אז יש שמירה מעולה, יש שמירה פחותה. על איזה שמירה התורה מדברת שאדם ששמר פטור מלשלם את הנזק? רק על שמירה מעולה, או אפילו על שמירה פחותה. ואנחנו מדברים עכשיו רק על קרן. וכמובן בעזרת השם, בין אם בדף נ"ה, משהו כזה, שם אנחנו נפגוש את שאר הנזקים של ממונו, של שורו אפילו, כמו שן, כמו רגל וכו' וכו', ששם השמירה פחותה מספיק לכל הדעות. בקרן, תכף נראה מחלוקת אם מספיק בשמירה פחותה או צריך שמירה מעולה. 3 דעות בעניין הזה. קודם כל, מה זה שמירה פחותה, מה זה שמירה מעולה? לעניין קרן למשל, שאנחנו מדברים עליה עכשיו, כאמור רק על קרן. שמירה מעולה, שמירה פחותה זה שמירה רגילה. שאדם קושר במוסרה, מוסרה זה החבל הרגיל. שאדם קושר על הצוואר של הבהמה שלו וקושר אותה לעמוד שתוכל לצאת. אבל לפעמים השור הוא גיבור או עצבני מאוד, רוצה בכל מחיר לצאת, להתנתק. יש בכוחו, בכוח גדול לנתק. בדרך כלל הוא לא עושה את זה, אבל הוא יכול לנתק. אבל אם היה קושר אותו בשלשלאות של ברזל, זה שמירה מעולה. ואם השור ירצה, לא יעלה בידו. אז רק כשהוא שמר בשלשלאות ברזל, התורה תפטור אותו מנזק, או גם בשמירה רגילה של מוסרה, של חבל, שבדרך כלל שור נשמר בו. שזה נקרא שמירה פחותה. האם גם בזה התורה פותרת. או לחילופין, דוגמה אחרת. הוא לא קשר את השור בחבל על צווארו, אלא הוא נעל אותו בשטח סגור, נעול, שהדלת של היציאה מהרפת סגורה. והדלת הזאת לא יכולה להיפתח אפילו ברוח שאינה מצויה. גם אם תבוא רוח הכי חזקה, רוח פרצים, יבוא אני יודע מה, זה סופה, דלת תישאר נעולה. זה שמירה מעולה. אבל אם היא יכולה להיפתח ברוח שאינה מצויה, ורק ברוח מצויה, רגילה, היא לא נפתחת, זה שמירה פחותה. אז על איזה שמירה התורה פטרה אותו מנזק? רק על השמירה המעולה, שהיא לא תיפתח גם ברוח שאינה מצויה, או גם בשמירה הפחותה, שהיא לא תיפתח ברוח מצויה. זה מספיק כדי לפתור אותו. כפי שאמרתי, נראה בזה 3 דעות. משנה. קשרו בעליו במוסרה. מוסרה זה החבל הרגיל שאנחנו קושרים בו את הפרה, את השור או את הפרה.
או, פה זה לא ואו, זה עוד אלא או נעל בפניו כראוי, שוב פעם, נעילה רגילה של דלת שלא נפתחת ברוח מצויה, שזה דלתות הרגילות, ובכל זאת יצא והזיק. השור הזה יום אחד החליט שהוא רוצה לצאת בכל הכוח, קרע את המוסרה, הוא הספיק, הוא שבר את הדלת, או שהדלת נפתחה מאליה, כי קרה איזה של רוח שינה מצויה, אז הדלת נפתחה. אחד טעם ואחד מועט חייו, דברי רבי מאיר. כי רבי מאיר סובר שכדי לפתור אותך מהנזק של נגיחה של שורך, של ממונך, שהוא השור שלך, חייב שמירה מעולה, אז אתה פטור. אם זה שמירה רגילה, בין לגבי החבל, לגבי הדלת, אתה לא פטור. שמירה פחותה אתה לא פטור. רק שמירה מעולה. הגמרא תלמד את זה מפסוקים, הוא ילמד את זה מפסוקים אחר כך. רבי יהודה אומר פה באמת שיטה שההיגיון לא מבין אותה, אבל הוא לומד את זה מפסוקים, והגמרא אולי תסביר לנו גם קצת את ההיגיון. לפי דברי רב עדה בר אהבה בדברי רבי יהודה, אז אפשר קצת להבין את דברי רבי יהודה. בכל זאת רבי יהודה כפי שמדובר במשנה, טעם חייב ובמועט פטור. מה הפירוש? רבי יהודה אומר לגבי טעם צריך שמירה מעולה, ואם עשית שמירה פחותה אתה חייב, מודה לרבי מאיר. אבל בשור מועט שם מספיק גם שמירה פחותה כדי להיפטר. שכל לא מבין. לכאורה צריך להיות הפוך. שור מועט צריך שמירה מעולה. שור תם היה מספיק שמירה פחותה. כי האדם לא מעלה על דעתו שהשור התם שלו פתאום החליט להיות נקחן. אבל במועט שאתה יודע שהוא נקחן צריך לשמור אותו מעולה. הוא ידבר הפוך. שור תם צריך שמירה מעולה. אם לא שמרת שמירה מעולה, אלא שמירה פחותה, אתה חייב. ובשור מועט, מספיק שמירה פחותה כדי לפתור אותך. שוב, רבי יהודה ורבי מאיר, כל אחד למד את דבריו, מאותם פסוקים, רק הוא למד את הפסוקים בצורה אחרת. שיטה שלישית, אגב, רבי יהודה פה מביא רמז לדרשה שלו, שהגמרא תפרט אותה אחר כך יותר, שנאמר ולא ישמרנו בעליו. זה נאמר על שור מועד. הפסוק הזה ולא ישמרנו בעליו נאמר רק בשור מועד. שלומדים גם שורתם ממנו או לא לומדים, לכאורה היינו צריכים ללמוד, אבל רבי יהודה אומר לא, יסביר את זה בגמרא. מה זה ולא ישמרנו בעליו? אם לא ישמרנו בעליו, אז הוא יהיה חייב בנזק. אבל משמרנו, אפילו שמירה פחותה זה מספיק. שמירה פחותה זה לא שמירה, זה שמירה. במוסרה זה לא שמירה. בדלת שעומדת ברוח מצויה זה לא שמירה. אתה אומרת רק אם לא ישמרנו בכלל הוא חייב. אבל אם הוא שמר, פטור. לכן רבי יהודה, כיוון שהפסוק הזה נאמר בשור מועד, אומר שור מועד מספיק שמירה פחותה כדי לפתור אותו, השורתה נשאר בדינו, צריך שמירה מעולה כמו שרבי מאיר לומד. שיטה שלישית, רבי אליעזר. רבי אליעזר מחמיר, אומר לשור מועד, לא יועיל לא שמירה פחותה ולא שמירה מעולה, לא מוסרה ולא שרשרות של ברזל, לא דלת שעמידה בפני רוח שאינה מצויה, או עמידה ברוח מצויה, שום דבר לא יעזור. שור מועד, אין תקנתו אלא בסכין, אין לו שמירה, אי אפשר לשמור אותו. אם הוא מועד, הוא ימצא את הדרך לפרק גם את השרשרת הזאת,
וגם את הדלת הזאת. כל שמירה הוא יכול לפרק. לכן אין תקנתו של שור מועד אלא בסכין. לא שחטת אותו, השארת אותו חי, אתה תהיה חייב בנזקים שלו בכל תנאי ובכל מצב, גם בשמירה מעולה. עכשיו הגמרא תדון בטעם של רב מאיר ושל רבי יהודה, ואחר כך בסוף היא תדון גם בטעם של רבי אלעזר. מה תימא דרבי מאיר? כסובו סתם שבורים לה בחזקת שימור קיימא. שימו לב על הדרגות שיש כאן. סתם שברים, בדרך כלל שברים, הם לא בחזקת שימור. אדם לא שומר על שורו שלא ייגח. שור רגיל, מה פתאום שישמור עליו שלא ייגח? מה, אני דעתי, אני הולך עם השור שלי ברחוב, אני צריך לשמור עליו שלא ייגח? לא. סתם שברים, לא בחזקת שימור. כאלה. באה התורה כדי שהוא ישמור על השור, אמרה ואמר רחמן התו נחייב, בואו נחייב אותו בשור, לגבי שורתם, נחייב אותו בחצי נזק, את הבעלים, כדי לאלץ אותו לשמור עליו. איזה שמירה? עולים דרגה, שמירה פחותה. עד עכשיו לא היה שום שמירה, דרך האנשים לא נשמור בכלל. בגלל חיוב התורה בנזקים אדם מפחד, אז הוא שומר שמירה פחותה. זה התורה רצתה, אז תשמור שמירה פחותה. שזה חייבה אותך בשורתם, חצי נזק. עכשיו עולים במועד, עולים דרגה. בטעם התורה תסתפק בשמירה פחותה. הדר המחמר רחמן הבא, חזר הפסוק. לגבי טעם לא צריך פסוק בכלל. למה? כי הנוהל והנוהג הוא שבכלל לא שומרים. לא בחזקת שמירה, לא בחזקת שימור. עצם החיוב של התרא חייבה אותך לשלם חצי נזק בטעם, זה כאילו שהתורה אומרת לך, תשמור שמירה פחותה אם לא אתה תהיה חייב. כי אין שום סיבה לחייב אותי. למה אתם מחייבים אותי? כי לא שמרת שמירה פחותה. היית צריך לשמור. זה למעשה המשמעות של החיוב של התורה, שתשמור שמירה פחותה. שור מועד עולה דרגה. חזרה התורה לגבי שור מועד ואמרה, ולא ישמרנו בעליו. מה זה לא ישמרנו בעליו? שמירה מעולה. כי אם בטעם צריך שמירה פחותה, שור מועד צריך שמירה מעולה. לכן שמירה מעולה. אז כן, אם כן, מהפסוקים מה יצא לנו? לכאורה שטעם משלם צריך שמירה פחותה, ושור מועד יצטרך שמירה מעולה לדעת רבי מאיר, כמו שהוא לומד את הפסוקים. אבל לא רבי מאיר אומר שבשניהם צריכים שמירה מעולה, כי אחרי שהתרא באה ומלמדת אותי לגבי שור מועד בסדר שנסברתי שצריך שמירה מעולה, אז הוא לומד גזרה שי ונגיחה נגיחה. פה כתוב כי הגיע בפרשת שורתם, ופה כתוב כי הגיע בפרשת שור מועד. כמו שבשור מועד צריך שמירה מעולה, גם פה צריך שמירה מעולה. מכאן רבי מאיר הוציא את הדין שלו, שאין התורה פותרת מנזק על קרן השור של הבעלים, אלא הנזק, היא לא פותרת אותו, אלא אם כן שאמר שמירה מעולה. אבל שמירה פחותה חייב. בין טעם, בין מועד. כדי שהבנתם. רבי יהודה סובר, הוא הולך על אותם פסוקים, אבל הדירוג שלו הוא אחרת. רבי יהודה סובר סתם שברים בחזקת שימור. עוד לפני שהתרא בכלל מחייבת בנזקים, כל השברים בדרך כלל שומרים עליהם. אין דבר כזה שבן אדם לא ישמור על השור שלו. הם בחזקת שימור.
אדם בדרך כלל שומר. אבל איזה שמירה הוא שומר? שמירה פחותה. לא שם אותם בשרשרות של ברזל, או בדלת פלדה שהיא עומדת בפני רוח שאינה מצויה. דלת רגילה שעומדת בפני רוח שאינה מצויה, בפני רוח מצויה, ומוסרה של בד. הם בחזקת שימור בדרך כלל. כשהתרא באה ומחייבת אותי עם השור שלי הזיק, סימן שהיא לא מסתפקת בשמירה הפחותה הזאת, סימן שהיא רוצה שמירה מעולה. עד שהיא חייבה אותי חצי נזק בתם, היא כבר למעשה חייבה אותי בשמירה מעולה. לכן רבי יהודה אומר שורתם צריך שמירה מעולה. אם אין שמירה מעולה, חייב. רק בשמירה מעולה הוא פתור. באה התורה אחר כך לגבי שור מועד, אומרת ולא ישמרנו. בשמה התורה צריכה לומר את זה. הרי כבר בתם ביקשת שמירה מעולה. כל שכן בשור מועד, זה נקרא ריבוי אחר ריבוי. כשהתורה אומרת פעמיים, אני רוצה בשור תם מעולה, ועוד פעם בשור מועד אומרת לך מעולה, סימן שהריבוי השני בא למעט, לא בא לרבות. דווקא בשור תם אני הצטרכתי שמירה מעולה, אבל מה שכתבתי ולא ישמרנו לגבי השור המועד, כי אמרתי ולא ישמרנו, שמירה פחותה. אז אני חייב. אבל כשאמרתי שמירה פחותה, אני פטור. לא צריך שמירה מעולה בשור מועד. זה החידוש בלא ישמרנו. כי תראה לו, אתה צריך לומר את זה. כי את זה כבר למדנו בשור תם, צריך שמירה מעולה. שמירת התורה חזרה לנו לא לשמרנו, ריבוי אחר ריבוי בא למעט ולא לרבות. אם ככה תלמד גזירה שווה עכשיו, נגיחה, כמו ששור מועד התורה מעתה ואמרה מספיק שמירה פחותה, אז גם בשורתם אתה צריך שמירה פחותה. למה רבי יהודה אומר שבשורתם צריך שמירה מעולה, מודה לרבי מאיר, ורק בשור מועד הוא חולק עליו ואומר שמספיק שמירה פחותה? זה הכוונה. וחיתם הנגירה לדם, נגירה למועד, למה לא נגזרה שווה? אומר המיעט ולא ישמרנו. זה שכתוב לא ישמרנו, לא ישמרנו לזה ולא לאחר. אם היה כתוב ולא ישמור, הייתי אומר לשניהם, תורה מיעטה לשניהם, זאת גזירה שווה. אבל כשאתה אומרת ולא ישמרנו, רק אותו אני רוצה למעט ולא את הקודם. קודם נשאר בדינו. ואל תלמד לגזירה שווה. תראה כאילו במילה ישמרנו שוללת את הגזירה שווה. אל תלמד גזירה שווה, כי אני רוצה רק אותו לפתור את המועד ולא את התם. שוב, כל זה גזירות של כתוב לפי רבי יהודה, שהשכל לא מבין אותה. שואלת הגמרא והמבלל אליו, הרי את הלא ישמרנו היית צריך כדי להוריד את המועד משמירה מעולה לשמירה פחותה. אז זה כבר לא ריבוי אחר ריבוי. אם זה לא ריבוי אחר ריבוי, אז למה אתה אומר שהוא בא למעט? הוא לא בא למעט? אם כן יכתוב רחמנא ולא ישמור, מה ולא ישמרנו, לזה ולא לאחר, כמו שאמרנו. הרי התורה לא באה, כשבאה באמת לא ישמרנו, היא באה להגיד לך שלא צריך שמירה מעולה לשמירה פחותה. אז כשהתורה אומרת את זה, אז כבר תלמד בגזירה שווה את התם מהמועד, וגם תם יהיה מספיק שמירה פחותה. אומר לא ישמרנו. אומר לו, אם היה כתוב לא ישמור אני מסכים איתך, כמו שהסברתי לך.
שכתוב לא ישמרנו, רק לזה אני נותנת שמירה פחותה. אבל לאחר, לתם, יישאר בשמירה מעולה. תניא, עכשיו שיטה רביעית, הגמרא מביאה. תניא רב אליעזר בן ינקב אומר, זו שיטה רביעית שלא נמצאת במשנה שלנו. אחד טעם ואחד מועט ששמרו שמירה פחותה פטור. רב מאיר מצהיר שמירה מעולה בשניהם, סיכום. שמירה מעולה בשניהם כדי לפתור. רב יהודה בתם מעולה במועט פחותה. רב אליעזר בן ינקב בשניהם מספיק שמירה פחותה כדי לפתור אותו. מה הייתה אמה? סבר לה כמו רב יהודה, קודם כל הוא סובר כמו רב יהודה, שלא ישמרנו, זה ריבוי אחר ריבוי, אז הוא בא למעט, שלא צריך שמירה מעולה אלא רק שמירה פחותה, בשור מועט. בשמירה פחותה סגלת, שור מועט מספיק לו שמירה פחותה, ואחרי ששור מועט מספיק לו שמירה פחותה, אז הוא לומד את הגזירה שובר. בקטע הזה הוא לא סובר כמו רבי יהודה. רבי יהודה אומר, לא אפשר ללמוד גזירה שובר, כתוב לו ישמרנו. מלנו בא לאפוק כגזירה שובר. זה רב אליעזר בן ינקב לא סובר. הוא לא סובר את הדרושה הזאת. אלא אומר אחרי ששור מועט יתחדש מספיק לו שמורה פחותה, הוא הדין בטעם. למה? הגזירה שווה כי יגח. אלו הם שלושת השיטות, פלוס השיטה הרביעית שלמדנו במשנה של רב אליעזר, לא רב אליעזר בן ינקב, של רב אליעזר, שאין לו שמירה לסכין בשור מועט. יש לנו 4 שיטות. נחזור עליהם. לפי רבי מאיר, בן תם בן מועט צריך שמירה מעולה כדי להיפטר. לפי רבי יהודה שור תם, שמירה מעולה, שור מועט, שמירה פחותה. זה מספיק כדי להיפטר. רב אליעזר בן ינקב, שניהם תם ומועט, מספיק שמירה פחותה כדי להתפטר. רב אליעזר מסכים עם חכמים, מסכים עם רבי מאיר, אולי בתם צריך שמירה מעולה, אבל במועט גם שמירה מעולה לא יועיל. למה לא יועיל? כי אין לו שמירה. תקנתו רק בסכין. לכן גם שמירה מעולה לא תועיל במועט. בתם אולי תועיל שמירה מעולה, אולי מספיק שמירה פחותה, תלוי כמו מי סובר. כמו רבי אליעזר בן ינקב, כמו רבי מאיר, מסתובב כמו רבי מאיר, שתהיה שמירה מעולה. אבל בשור מועט גם שמירה מעולה לא מועילה. עכשיו באה הגמרא, לפני שהיא חוזרת לשיטת רבי אליעזר של המשנה שלנו, היא מביאה מחלוקת בדעת רב, בדעת רב יהודה. מחלוקת בין רב עדה בר אבא לרב בדעת רבי יהודה. כמו שאמרתי לכם, שיטת רבי יהודה, עם כל הכבוד, שהוא למד את זה מהפסוקים, בדירוגים שלו, כל אחד בסולם שלו, הגיע למסקנה שהגיע. ודרש את זה מפסוקים, הכל טוב ויפה. אז נניח יש לך גזירת הכוסו, בסדר. אבל איך גזירת הכוסו יכול להיות נגד היגיון? השכל וההיגיון לא מסכימים, לא סובלים את זה. לפי דבריך יוצא שתם אני חייב לשמור עליו שמירה מעולה, אם לא אני חייב בנזקיו, ואילו שור מועט מספיק לי בשמירה פחותה. לא מובן. עם כל הכבוד לפסוקים שהבאת ולדרשות שהבאת, אבל איפה השכל? התורה לך דרכי נועם. התורה היא בהיגיון, בחוכמה. לכן ברב עדה בר אבא, והוא מוכרח לפרש בדברי רבי יהודה, ששור מועט שאני פותר אותו משמירה מעולה, זה רק על הצד המועדות שבו. דיינו, אם שור מועט נגח, יש בו חצי תמות וחצי מועדות. החצי נזק שהוא צריך לשלם כתם, זה נשאר.
שמירה פחותה, אתה חייב. מה שפתרתי אותך בשורתם זה רק בשור שמירה מעולה. פה השור המועד הזה נגח בשמירה פחותה, אני אומנם יחייב אותו, לא אפתור אותו מחצי התמות שלו. מה פתאום שאני אפתור אותו? שום היגיון. בגלל שהוא מועד יהיה קל יותר, חייב אותו בחצי נזק. כי רק בשמירה מעולה פטורים בחצי נזק. אין שמירה מעולה, חייבים. על התוספת של החצי נזק של המועד, שם התורה באה לחדש שמספיק שמירה פחותה. לא צריך שמירה מעולה. אז הוא קצת ממתק את הדינים. רב עדה בר אבא ממתק קצת את דברי רב יהודה. אבל מה לעשות שרב לא מקבל את זה. ויותר נכון ממשמעות דברי רב משמע שהוא חולק על דברי רב עדה בר אבא. אבל הייתי רוצה לקרוא דברי רב עדה בר אבא בפנים כדי שיהיו אותיות מחכימות. אומר רב עדה בר אבא לא פטר רב יהודה לצד ההדאה שבו. דהיינו החצי השני, אז הוא פטר בשמירה פחותה. אבל צד תמות, דהיינו החצי הראשון, חצי הנזק שמשלם מצד תמות, במקומו עומד שצריך שמירה מעולה. לא הייתה שמירה מעולה, חייב. אמר רב, עכשיו רוצים להוכיח מדברי רב שאמר דין אחר לגמרי, אבל הוכיח מדברו שהוא חלק על דברי רב עדה בר אבא בדעת רב יהודה, שרב למד אחרת את רב יהודה. כל זה כאמור מדין אחר לגמרי. רב דיבר מה דין שור שהוא מועד בקרן ימין אבל לא מועד בקרן שמאל. קרן ימין מועד, תמיד 3 פעמים נגח רק בקרן הימנית שלו. קרן השמאלית לא נגח. שם הוא נשאר תם. זה פשוט וברור שהוא יקרא מועד רק קרן ימין ולא ברגל ולא בקרן שמאל. וממילא גם כן פשוט שאם הוא נגח בקרן ימין יחייב נזק שלם, אם הוא נגח בקרן שמאל יחייב חצי נזק. כל זה פשוט. אחרי העיקרון הזה, זה פשוט, הכל ברור ופשוט. אומר רב מועד לקרן ימין, אינו מועד לקרן שמאל. עכשיו הגמרא תדון. אמרי בבית המדרש התחילו לדון בדברי רב. אליבא דמן. מה בא לחדש לנו רב? מה? ברור שמועד משלם נזק שלם, ותם משלם חצי נזק. ואם הוא נגח בקרן ימין ישלם נזק שלם, נגח בקרן שמאל ישלם חצי נזק. אז אליבא דמן. היא אליבא דרב מאיר. אין נפקא מינה בין אם הוא נגח יהיה נפקא מינה לגבי השמירה, אתה רוצה. הרי לא באת ללמד אותי דין שמועד משלם נזק שלם ותם חצי נזק. זה ודאי לא באת ללמד. אתה ללמד אותי מה סוג השמירה שצריך לשמור. ואם לא שמרת אתה תהיה חייב. אז אם הוא סובר כמו רב מאיר שבין תם ובין מועד צריך שמירה מעולה, אז אין לי נפקא מינה בדברי רב. כי בלאו הכי צריך לשמור את השור בשלשלות של ברזל בשמירה מעולה. גם אם הוא מועד רק בקרן אחת, מה זה משנה? גם בקרן השנייה שהוא תם גם כן צריך שמירה מעולה. שוב, כי רק ללמד תנו את הדינים שזה משלם נזק וזה חצי נזק, אם הוא נגר בימין נזק שלהם, בשמאל חצי נזק, זה אני לא צריך את רב בשביל זה. פשוט הוא ברור. וגם אם הוא לחדש לי שיש מצב ששור יהיה מועד בצד אחד ותם בצד שני, כנראה שגם זה פשוט, זה לא מה שבא לחדש. אלא בא לחדש לך לגבי סוג השמירה. אז אם זה לפי רבי מאיר, אין נפקא מינה, כי תמיד צריך שמירה מעולה. אלא על כל חר בא לפי רבי יהודה,
שכן מחלק בין שמירה של שור תם לשור מועד. ולכן בא ואומר לך, אם נגח בקרן ימין, שהיא הקרן המועדת, ושמרת שור שמירה פחותה, כל השור. והשור נגח בקרן ימין, פטור. ממה פטור? פטור מהכל משמע. ואם, כך יוצא, זה מה שבאת לחדש. ואם נגח בצד שמאל, הוא יהיה חייב חצי נזק, כי צריך שמירה מעולה לפי רבי יהודה. וזה החידוש של רב. אלא לא נגח רבי יהודה ולא סבירה על ידי רב אבא ברבא, והכי כאמר. כי היבנה רק באופן כזה משכחת בצד תמוד ומועדות. כשקרן אחת היא מועדת וקרן אחת היא תמה. אבל מועד לגמרי, כשיש לו שני קרניים, אחד מועד ואחד תם, אומרים לו בלב אחרי אתה צריך לשמור שמירה מעולה, כי רבי יהודה הרי מודה שגם תם צריך שמירה מעולה, אז לכן חייב אותך. גם בשור מועד, גם אם הוא נגע בקרן ימין, נחייב אותו בחצי נזק על צד התמות שבו, ולא על צד המועדות שבו. זה הרי שמירה פחותה. שהסברנו. אבל כשהשור הזה כולו היה מועד, שני הקרניים הוא היה מועד, ושמרתי אותו שמירה פחותה, לא משכחת בעצה תמות כלה, ולכן הוא יהיה פטור לגמרי, אין פה שום צד תמות. סימן שרב חולק על רב אבא ברבא. איך רב מבין בשכל את רבי יהודה? הוא אומר, אני לא מחפש שכל. שרבי יהודה דורש שזה מפסוקים, אז תראה, הוא אומר, נגמר. אז תקרא לזה גזירת הכוסו, גזירת הכוסו. כך צריך לומר, הסבר אחר. ועד הבא הסביר את רבי יהודה גם בשכל. בכל אופן, נחלקו רב ורב עד הבא בדעת רבי יהודה. האם כשלא שמרתי שמירה מעולה לשמירה פחותה, והשור שלי הוא מועד, האם לפחות החצי נזק הוא ישלם כדין שור תם בשמירה פחותה על הצד התמות שבו? רב עדה בר אבא אומר כן, רק על החצי השני הוא יהיה פטור, צד המועדות. לפי רב יהיה פטור. רק ברכית תמצא אחד יהיה חייב. כשיש לו שני קרניים, אחד מועד, אחד תם, שבלב אחרי אתה צריך לשמור אותו שמירה מעולה, ולא שמרת אותו, אז תשלם גם על הצד התמות שבו. חוזרים למשנה. רב אליעזר אומר אין לו שמירה אלא סכין. מה הפשט? אין שמירה לשור מועד. אמר רבא, מה הייתה מדרב אליעזר? אמר קרא ולא ישמרנו. הוא מסביר מה זה ולא ישמרנו? כבר שור מועד, אז זה נאמר שור מועד. ולא ישמרנו, כבר אין מצב שישמור אותו. הוא לא בר שמירה. אין חיטים צריך לשמור עליו. זה הכוונה ולא ישמרנו, לא שלא שמר אותו בקום ועשה. אלא ולא ישמרנו, אין מצב לשמור עליו. אלא מה תקנתו בסכין. זה הכוונה לא שמרנו, שוב אין לו שמירה אלא בסכין. אמר לאביי אלא מעטה דכתיב ולא יכסנו. בור, אדם חפר בור. ואחרי שחפר אותו, כיסה אותו. במה כיסה אותו? לא באפר שלו, אלא שם כיסוי טוב, כיסוי חזק, שאי אפשר ליפול ממנו. פטור. אם בכל זאת עבר שמה שור, או אם לא יודע מה, שבר את הכיסוי ונפל בפנים, זה בעיה שלו. אני כיסיתי.
אז מה תגידי, גם שמה לא יחסנו, מי שחופר בו אין לו תקנה יותר? לא יכול לחסות יותר? אלא אם כן יחזיר את כל האפר למקומו? לא, מספיק כיסוי. כמו שאתה אומר, לא ישמרנו, שוב אין לו שמירה, אז גם בלא יחסנו תגיד שוב אין לו כיסוי. זה לא ייתכן. חיתם החינמי ואתנן כיסאו כראוי ונפל לתוכו שור חמור ומת פטור. חיסה אותו כמו שצריך. אלא אמר רבי היינו תאי מדרב לייזר. מה הטעם של רבי אליעזר, של רבי אלעזר? כדתניא רב נתן אומר מניין שלא יגדל אדם כלב רע בתוך ביתו ועליה מצולם רוע בתוך ביתו. כשאומרים כלב רע זה גם שור נגח. לא תעמד אותו בביתך. שנאמר לו תשים דמים בביתך. אתה מחזיק כלב רע או מעקה רעוע או סולם רעוע או שור נגחן שיכול להרוג בן אדם, יכול להזיק אנשים. לא תשים דמים בביתך. לכן שם התורה אומרת ולא ישמרנו. לא, אל תשמור עליו, תהרוג אותו. סכין, אין תקנה לה בסכין. למה אני רוצה לשמור אותו חזק? לא, לא, לא. אסור להחזיק בבית דבר כזה. לא תשים דמים בביתך. אבל בלא יחסנו, זה לא, אין דבר כזה. לכן לא יחסנו עם דברך כפשוטו, שאם לא כיסה, אבל עם כיסה זה בסדר, אבל לא ישמרנו, כן יכול להתפרש, לא ישמרנו, שוב אין לו שמירה, כי הוא כמו כלב רע שצריך להוציא אותו. את השור הזה צריך להוציא אותו, איך מוציאים אותו? על איזה שוחטים אותו. הדרן על השור שנגח 405, פרק 56 שלנו הבאים יעסקו בשאר נזקים שממונו של האדם עושה. הבור והאש, ששניהם שלו. עד עכשיו דיברנו על כל המועדים להזיק כשהם בעלי חיים. בבעלי חיים שמועדים להזיק. קרן, רגל, דורסת, שן, כל המועדים שדיברנו עליהם, שכולם בבעלי חיים. פרק הזה יעסוק 5 בנזקי בור, פרק 6 בנזקי אש, אבל עדיין שתי המשניות הראשונות של הפרק הזה נמשכות קצת לפרק הקודם על אופנים שונים איך שמים את הנזקים. או כשנכנס השור של הנזק לרשות המזיק שלו ברשות זה משנה הבאה שלנו. בפנים, שור שנגח את הפרה ונמצא עוברה בצידה. שור נגח את הפרה. ואחר כך, אחרי שהוא נגח אותה, מצאו את העוברה בצידה מת. עכשיו, אני לא יודע מתי העובר הזה יצא. אם הוא יצא תוך כדי הנגיחה, בשעת הנגיחה הוא היה בבטן הפרה, ובגלל הנגיחה הוא מת, אז צריך לשלם חצי נזק. התם הזה צריך לשלם חצי נזק, גם על הפרה וגם על הוולד. כי בגלל הנגיחה שלו, הוולד הזה מת. אבל זה הם יודעים בוודאות שהוא נגח פרה מעוברת. אבל אם אנחנו לא יודעים שהוא נגח פרה מעוברת, אלא יודעים שהיא הייתה מעוברת, אבל בשעת הנגיחה אנחנו לא יודעים אם היא מעוברת, אולי ילדה קודם. אז אני נגחתי רק את הפרה, ולא את הוולד. אז אני על הוולד פטור לגמרי. שאני חצי נזק רק על הפרה. סופק. יש לי סופק לגבי הוולד. אם אני הזקתי אותו או שהוא נולד לפני הנזק. זה הכוונה. ואין ידוע אם עד שלא נגחה ילדה, אם שנגחה ילדה, משלם חצי נזק לפרה, ורביע נזק לוולד.
על הפרה, חצי נזק משלמים, זה ברור. על הוולד, כיוון שיש סופק. והגמרא תעמיד שהמשנה הזאת לומדת כמו סומכוס שאומר ממון המוטל בספק, יחלוק הוא. אז כיוון שיש לי את הוולד הזה שהוא בספק אם השור שלי הזיק או לא הזיק, מספק תיתן חצי. חצי מחצי, דהיינו רביע. וכן הפוך, פרה שנקחה את השור ונמצא ולדה בצידה ואין ידוע אם עד שלא נקחה ילדה, אם שנקחה ילדה משתנה חצי נזק מן הפרה ורביע נזק מן הוולד. כידוע שורתם גובים רק מגופו. יש בגופו מספיק, זכית, נזק, זכה. תן לו את השור, קח אותו. שור הנוגח נותן אותו לנזק. קח אותו. אם מכסה לך את הנזק, את החצי נזק שלך, בבקשה, קח מגופו את החצי נזק, תחזיר לי את העודף. אם השור שנגח אותו, קטנצ'יק, הוא לא שווה חצי מהשור הענק הזה שהוא נגח. הפסיד. עכשיו, השור המזיק הזה, הפרה, פה זה כבר הפרה שהזיקה. פרה לקחה את השור של הנזק. היא הייתה מעוברת. נמצא עוברה בצידה. ואני לא יודע האם העובר הזה היה בשעת הנגיחה בבטן אמו, ואז ממילא כששמין מגוף השור של המזיק צריך לשום את כל הפרה עם הוולד, ואז הנזק, גם אם אין לו מספיק בפרה, יכול להוסיף גם לגבות הנזק שלו מן הוולד. אבל אם הוולד נולד לפני כן, אז השבלד לא נגח, לא יש שותף בנגיחה. אז אין לך לגבות אלא מגוף הפרה בלי הוולד. בספק, כיוון שאני לא יודע, מה אנחנו פוסקים אותו דבר, יחלוקו. דהיינו, על הפרה יגבה את חצי הנזק שלו מן הפרה. אם זה לא הספיק לו, רבע הנזק יכול להוסיף ולגבות מהוולד. זה ממון המוטל בספק, חולקים. או מה רבי יהודה אמר שמואל זו דברי סומכוס, כמו שאמר. אגב, סומכוס היה תלמידו של רבי מאיר. היה אדם גדול מאוד. רבי ירובין דומני דפית ג' דורשת עליו. היה מביא 48 טעמים להקל או להחמיר, לאסור או להתיר, לטמא או לטהר. כל ההלכה שאמר סומכוס, 48 ראיות בטעמים. וזה תלמיד של רב מאיר. בכל אופן, סומכוס, משנה שלנו רואה כמו סומכוס שסובר, ממון מוטל בספק, יחלוקו. דו אמר, ממון מוטל בספק, חולקים. אבל חכמים אומרים, זה כלל גדול בדין. מה הכלל הגדול? המוציא מחברו עליו הראיה. זאת אומרת, בשני המקרים הללו, לא יכול הנזק לתבוע מהמזיק כלום מהוולד. כי תמיד המזיק יגיד לו, אולי הוולד לא היה בשעת הנגיחה. הוא ברשע, בוא נתחיל עם הרשע. אולי הוולד היה, לא היה בשעת הנגיחה. כשהשור שלי הזיק את הפרה שלך, הוולד כבר היה בחוץ, מת, מזמן, נפל. ואז השור שלי נגע רק את הפרה, קבל חצי נזק על הפרה, אני צריך שנוכל עליו להפנים. וכן בסעיפה. אתה רוצה ממני שאני אשלם לך גם על הוולד? רוצים לחבר עליו הראיה, אתה רוצה להוציא ממני, תביא ראיה. לא אומרים חולקין, אם הבאת הראיה תקבל את הכל, כל החצי נזק גם על הוולד. אם לא, לא קיבלת כלום על הוולד. וכן בספר, כשאני רוצה לשום, הנזק רוצה לשום
לא רק מגופו של הפרה, אלא הפרה הנוגחת, אלא גם מהוולד שלה. לא תביא לי ראיה שהוולד הזה היה בשעת הנגיחה, כשהפרה שלי נגחה. אולי היא ילדה לפני כן, ואז היא לא שותפה לנגיחה בכלל. היא מחוץ לתחום. אתה יכול לגבות רק מגוף הפרה, אבל לא מגוף הוולד. המוציא מחברו עליו הראיה, זה הכיוון. זה כלל גדול, יודעים הראיה, שואלת הגמרא למה נאמר, זה כלל גדול בדין. מה צריך להגיד? זה בחיים חולקים על רב מאיר, חולקים על סמכות. סמכות אומר, ממון דברי חולקים, אנחנו חולקים, חכמים חולקים. אומרים, המוציא מחברו עליו הראיה. אומרים, זה כלל גדול. למה הדברים שלהם הגדירו אותם ככלל גדול בדין? צריך את זה גם באופן קיצוני, באופן יותר קיצוני. שהניזק אומר, ברור לי שהשור שלך נגח את הפרה שלי כשהייתה מעוברת, והוולד היה בבטן אמה, והנגיחה היא זאת שהרגה את הוולד, הפילה אותו. אני הייתי שם, אני ראיתי, ברור לי. והמזיק אומר, אני לא הייתי שם, אני לא יודע. אני שמה. הוא שמה בריא, המזיק. אבל הניזק הוא בריא לו. נו, חיי גם נעולי חכמים יודו בכל זאת, שהניזק יקבל כי בריא לו, בריא ושמה בריא עדיף. המוציא מחברו עליו הראיה. זה שבריא לך, למה צריך להאמין לך? אבל תביא לי עדים, תביא לי ראיה שכך היה. כל זמן שלא הביא את הראיה, זה שאתה טוען בריא, אתה רוצה לעשות מה שאתה רוצה. אתה רוצה להוציא, הממון הוא בחזקתי, אתה רוצה להוציא ממני, גם אם אני לא יודע, מודה שאני לא יודע, אז מה? אתה רוצה להוציא ממני, צריך להביא ראיה. לכן קראו לזה כלל גדול בדין. חדש גם את החידוש הזה. ניזק אומר בריא, ומזיק אומר שהם עמדים בחברו עליו הראיה. הנה עוד דוגמה שבשביל זה יצטרכו לומר, לקרוא לזה כלל גדול. הנה מלכי דית איתמר, המוכר שור לחברו ונמצא לקחן. נקדים הקדמה קצרה. יש שור שקונים אותו לשחיטה. יש שור שקונים אותו לחרישה, אחר כך שוחטים מתי שמגיע זמנו. ברור ששור שקונים אותו לחרישה עולה הרבה יותר מאשר שור שקונים אותו לשחיטה. ובדרך כלל מה קונים לשחיטה? שור נקחן. אדם לא רוצה שור נקחן שיעשה לו נזקים, כמו שאמרנו, זה תקנתו בסכין. שברים הנקחנים, קצבים, השוחטים קונים אותם. אבל שור רגוע, צעיר, בריא ורענן רגוע, זה קונים אותו לחרישה, למה שיקנו אותו לשחיטה? כל זמן שאתה יכול ליהנות מהחרישה שלו, למה שתשחט? בשרו הוא פחות, הרבה פחות מאשר העבודות שאתה יכול לעשות בו. שמעת לעשות גם העבודות ואחרי כך גם לאכול את בשרו. שבא אדם וקנה שור בחזקת שהוא לא נקחן, או לא נגבי. קנה שור ונמצא נקחן. רב אומר מקח תאוס. כמו אדם שקנה יין ונמצא חומץ. למה? אומר לו, אני קניתי אותו לחרישה. עכשיו שהוא נקחן, אני יכול רק לשחוט אותו. שמואל אומר, מה פתאום? אני מכרתי לך אותו לשחיטה. אתה אומר שקנית אותו לחרישה? תוכיח לי. אתה ביקשת ממני לחרישה? לא. קנית אותו בסתם. אז אני התכוונתי לשחיטה. זה שאתה התכוונת לחרישה, זה בעיה שלך. אלא אם כן תביא לי ראיה שאתה ביקשת ממני שור לחרישה. שור שהוא לא נקחן. זה מחלוקת רבי שמואל. הגמור אחר כך תעמיד באיזה אופן הם נחלקו.
אבל בינתיים זה יסוד קודם כל הבסיס של המחלוקת שלהם. המויכר של הרב רבי ניתן הגר"ן, רב אמר הרי זה נגר טוב, בוא נאמר אחד שאמר לו לשחיטה וחטאים, יכול לפתור, המוכר יכול לפתור אותו בכלום, נגיד לו אדוני אני מכרתי לך אותו לשחיטה, לך. שואלת הגמרא, מה המחלוקת בכלל פה? וניח זה הגיע ברדזבין לרדיה, הגיע ברדזבין לחסה. הרי הקונה הוא סוחר בדרך כלל. האם זה סוחר בהמות לשחיטה? שוחטים שבאים לקנות בהמות? או קצבים שבאים לקנות בהמות כדי לשחוט? אז אני יודע שהוא בא לקנות לשחיטה. אבל אם בא לך בעל משק שידוע שהוא קונה שברים לחרישה, הוא צריך שברים לחרישה. אתה המוכר יכול להגיד לו, אדוני, אני מכרתי לך לשחיטה, מה פתאום? אתה יודע שאני צריך לחרישה? אולי יודעים שאני קונה שברים לחרישה? אז במה נחלקו רב ושמואל? אם הבן אדם הזה קצר, אז ודאי שהוא יכול קנה לשחיטה. אז למה הרב אומר מקח תעוש? ואם הוא עובד אדמה ורגיל לקנות לחרישה, אז פשוט כדברי שמואל. אז פשוט שזה כדברי רב, שזה מקח תעוס. אז איך שמואל יכול להגיד לו, אני מכרתי לך לשחיטה, מה מכרת לי לשחיטה? מה, אני קצר? מה, אני שוחט? אני בעל משק, אני צריך לחרוש. לא צריכה בגרות זמין לה ולה. פה מדובר בבן אדם שהוא סוחר לכל סוגי הבהמות. פעם קונה בהמות לשחיטה, פעם קונה בהמות לחרישה. לכן רב אומר מקח תעוס עד שיוכיח לו שהוא קנה את זה לשחיטה, שהוא מכר לו את זה לשחיטה, אבל לא הוכחת לו, מקח תעוס. כי תמיד הקונה יכול להגיד, אני התכוונתי לחרישה. עובדה שאני לפעמים קונה לחרישה, קונה לשחיטה, והיום רציתי לקנות לחרישה. שמואל אומר לו, הוא יכול להגיד לו, כמעט שאני יודע שאתה סוחר גם של זה וגם של זה, התכוונתי למכור לך לשחיטה. זה מחלוקת רב ושמואל. הנה מה, שואלת הגמרא, השאלה הבאה, שאלה שנייה. וניח זה דמי רדיה לרדיה, דמי נכנסת לנכנסת, אמרתי לכם שיש הבדלים במחירים, הבדלים גדולים, פערים. אז בואו נראה מה הוא שילם. אם הוא שילם מחיר של חרישה, של בהמה חורשת, של שור שחורש, אז הוא קנה ודאי לחרישה. למה שישלם מחיר של חרישה כאשר הוא צריך לקנות בהמה לשחיטה, שהיא חצי מחיר? הוא רואה במחיר, לא יודע כמה, שהיא פחות. ואם הוא נתן כסף לשחיטה, אז ברור שהמוכר יכול להגיד לו, אני לשחיטה מכרתי לך. למה? אם זה לא היה לשחיטה, אם השור הזה לא היה נקחן, הייתי מוכר לך אותו בחצי מחיר, הייתי מוכר לך. אם זה היה לחרישה, הייתי נותן אותו לחרישה. במחיר שאתה שילמת לי, זה רק מחיר של שחיטה, זה לא מחיר של חרישה. אז נסתכל לפי הדמים, לא צריך לדאוג כלביסלה וכעבד מרידיה. בינתיים מתייקר הבשר, ובשר פלוס שור שהוא מיועד לחרישה, או שור שהוא מיועד לשחיטה, עולים אותו מחיר כי היה יוקר הבשר. אז כך אי אפשר לדעת. לפי גובה התשלום לא נוכל לגלות את זה. המשיך הגמרא במועד ולקדש לנו ממיניה נשקל אל תורה בזוז. אם אין למזיק לשלם, אין לו לשלם.
היה פה, אתה אומר שקנית אתה רב אומר, הרי זה מקח תורוס, נכון? ואתה צריך להחזיר לו את הכסף, תחזיר לי את השור. קח את הכסף שלך חזרה. אבל אם אין למוכר הזה, אין לו כסף להחזיר את מה שהוא לקח ממנו. לקח ממנו 1,000 שקל, אבל אין לי. נכון, אתה צריך סובר מקח תורוס ואני צריך להחזיר לך את הכסף שלך. אין לי. איליקה להשתנו ממינה, לשקלה לתורה בזוזה. אם אין לו כסף, יכול לתת לו תמיד את השור, ויגיד לו תיפלה מהשור. דאמרי אין שממעלה אליו שבתך פערי אפרה. זאת אומרת, בעל חוב, שיש לו לשלם לך עכשיו אפילו בדברים פשוטים כמו נבלה של שור או בשור נקחן שיש לו שהזיק, יכול לצאת לך את זה כחלק מהתשלום. לא חייב לקרוא את הנכסים שלי בשביל... יכול תמיד לתת לו. אז אם ככה דברי הרב לא מובנים. כשהוא אומר שזה מקח תורוס, אם מדובר שאין לו לשלם, אז מה אם זה מקח תורוס? תמיד יכול להגיד לו, קח את השור וזהו. מדברי הרב לא משמע כך. מדברי הרב שאמר מקח תורוס, זאת אומרת שהמקח חוזר. צריך להחזיר לו את כל הכסף. זה מחזיר לו את השור, זה משלם לו את הכסף חזרה, כל מה שהוא שילם. הרי אנחנו יודעים שבעל חוב לא משלם, אם הוא יכול לפתור אותו בשור הזה, לא חייב לשלם מן העלייה עליו ולהביא כסף משאר נכסים שלו. לא צריך, דאיקה להשתלומי מיני, יש לו לשלם, יש לו להחזיר את מה שהלוקח שילם לו בכסף. רב אמר את זה מקח תורוס. למה? זיל בתר רובה. עכשיו הוא גם מסביר את היסוד של מחלוקת רב ושמואל. האם הולכים בממון אחר הרוב או לא? רב אומר, נלך לפי הרוב. רוב האנשים קונים לחרישה. מכיוון שרוב האנשים קונים לחרישה, אני לא צריך לך ראיה שקניתי לחרישה. בסתמה, שאדם קונה שור, לחרישה. כי זה רוב האנשים. הוא סובר שהולכים בממון אחר הרוב, ככה גמרא תסביר אחר כך. לכן, אומר לו, זה מקח תורוס. זיל בתר רובה ורובה דין שלרד יהו. דזבנה. שמואל אמר יכול שהוא אמר לו לשחיטה מכרתי לך, אפילו כשיש רוב שקונים לחרישה. כי הוא סובר לו אז לינן בתר רובה, כי אז לינן בתר רובה באיסור, אבל בממונו לא אסרי, לא אז לינן. בממון לא הולכים אחר הרוב. המוציא מחברו עליו הראיה, אל תביא לי רוב, תביא לי ראיה שאתה מכרת לי זה לשחיטה ולא לחרישה, לחרישה ולא לשחיטה, חלית מזה ממני לחרישה ולשחיטה, בבקשה. לא הבאת הראיה, אני אומר לך מכרתי לך את זה לשחיטה. רוב האנשים, אני צריך לך ראיות, רוב האנשים קונים לחרישה, אין הולכים ממון אחר הרוב. כי אז הנה בתר רובה רק באיסורים, יכול איסור ויתר, אבל בממון לא. אלא מה דין המוציא מחברו עליו הראיה. תניא נמי הכי. שור שנגע את הפרה ונמתר ולא תדע. כל המחלוקת הזאת, עכשיו חוזרים למחלוקת של סומכות וחכמים. אף שבמשנה שלנו לא כתוב מחלוקת סומכות וחכמים, כתוב רק את דעת סומכות. באה ברייתא ואומרת, כמו שהסברנו, שזה באמת דעת סומכות וחכמים.
תנא מאחי, שלוש נגיע את הבנמיתה ולבדידה בנידה, אם עד שלא נגיע ילדיהם שנגיע ילדיו של חצי נזק, הפרה ולבדידה נגיע לה, דברי סומכוס. בברייתא כתוב מפורש, דברי סומכוס. חכמים אומרים אותם רבו, על הראיה עד כאן. אחרי שהגענו למסקנה שלפי חכמים, המלצי מרביירו על הראיה וחולקים על סומכוס, ודאי שלך כמו חכמים. עכשיו הגמרא לשאול, אם זה הדין של המועצה מחברה עליו הראיה, מאיפה למדנו את זה? אומר שמאמר רבן מניין למותי לחבר עליו הראיה שנאמר, מי בעל דברים יגיש עליהם, יגיש ראיה עליהם. הפסוק הזה מדבר, כשמשה רבנו עלה להר סיני, 40 יום ו40 לילה, איך ישאיר עכשיו את האנשים בלי דיינים? הוא היה הדיין שלהם. אמר לזקנים, תמשיכו לקיים את בית הדין. השארתי לכם את אהרון וחור, הם יהיו דיינים במקומי. לכן מי בעל דברים? מי זה מי בעל דברים? נקרא תובע. בעל דברים זה תובע. מי בעל דברים? מי שיהיו בעל דברים ובא לתבוע, ייגש עליהם. מה זה ייגש עליהם? יגיש עליהם. יגיש את הראיות שלו עליהם. כאן למדנו שהמועצה מחברו עליו הראיה. זה ביאור הפסוק. מי בעל דבורים? זה משה אומר הרי לזקנים. מי בעל דבורים? דהיינו מי שיש לו, יהיה לו איזושהי תביעה כשאני לא פה, ייגש עליהם, לאהרון וחור, הם יהיו דיינים. מיניתי אותם. יגיש ראיה עליהם. מתקיף לרבה בשביל ללמוד המועצה מחברו עליו הראיה אני צריך פסוקים? מה פתאום? צמורה. אתה רוצה להוציא ממני כסף? תביא לי ראיה. הוא הביא ראיה. מי שחולה הולך לרופא, מי שכואב לו משהו הולך לרופא שיניים. אותו דבר. כואב לך משהו, אתה טוען כלפיי משהו, בבקשה, תביא ראיה שאני חייב לך, אני אשלם לך. בשביל זה צריך פסוק. מה אני עושה עם הפסוק מבעל דבורים ייגש עליהם? הוא לומד משהו אחר מזה, הוא לומד. אבל שאלה מה נקרא סבורה אהוד. למה זה סבורה? דקייב לקייבה, אז היא לבאסיה, הולך לרופא. אלא קרא לכדי רב נתן, אמר רב בר אבוד, אמר רב נחמן אמר רב בר אבוד, מנין שאין נזקקין לתובע תחילה, שנאמר מבעל דבורים יש עליהם. הגיש דבריו עליהם, עד כאן. גם הפסוק הזה למדנו משהו אחר. מבעל דבורים ייגש תחילה. כשראובן תובע את שמעון, ראובן תובע את שמעון כסף, אתה חייב לי כסף, הבאתי לך כסף. שמעון לא יכול לעורר עכשיו טענות חדשות. לפני שתדון בתביעה שלך, אתה הרי חייב לי כסף מנזקים שעשית לי בבית, או ממשכון שיש לי בידך, או לא יודע, טענות. שמעון אומר, כמו שאתם דנים בדברים שלו, בטענות שלו שאני חייב לו כסף, אני גם יש לי טענות, אני רוצה שתדונו. אדוני, הוא תבע, אנחנו עכשיו נזקקים לתובע. נגמור את הדין שלו, תפתח תיק לתביעות שלך. זה הכוונה, מי בעל דברים? ייגש עליהם. התובע הולכים לפי התובע. התובע תבע, עכשיו תתייחס, תדון אך ורק בתביעה של התובע. נתבע אחר כך. בנהר דאמרי, באו בנהר דעה ואמרו שיש פעמים חריגים שדנים בטענות הנתבע גם לפני טענות התובע, כגון שאם עד שנגמור את התביעה לדון בטענות של התובע, הנכסים של הנתבע יוזלו, למשל ראובן תובע את שמעון שהוא חייב לו כסף, שמעון יש לו טענות אחרות, יש לי משכון בידך, ועכשיו יש הרבה קופצים על המשכון הזה, באו הולכים מחוץ לארץ,
אוהבים את התכשיט הזה שהשארתי לך. יכול לקבל עליו הרבה כסף. אבל אם תגידו לי עכשיו לא דנים בתביעה שלך, דנים רק בתביעה של ראובן, עד שתגמרו לדון ותגיעו לטענות שלי, הסוחרים האלה שנמצאים הולכים פה בארץ ילכו. אז המשכון הזה שלי יוזל, אני אפסיד עליו הרבה כסף. אז לכן בחיי יבנה נזקקים לטענת הנתבע לפני טענת התובע, או ביחד, לא משנה, כדי שלא יפסיד את ממונו. כך סברו נהרדה. אומר נהרדה, פעמי שנזכו, כי הנה נתבע תחילה ויחידה, דקזי לנכסה, פחד שהנכסים שלו ירדו. הבאתי לכם דוגמה של משכון, שזו דוגמה הכי קלאסית. וכן פרה שנקרא את השור, מה אמרנו? פרה שנקרא את השור, אז הוא גובה חצי נזק מהגוף של הפרה, ורביע נזק מהגוף של הוולד, כי לא יודעים אם הוולד היה בשעת הנגיחה או לא. אז הגמרא עושה חשבון חצי נזק, חשבה שחצי נזק, פלוס רביע, דהיינו הרביע שלוקח מהוולד, זה פלוס החצי נזק. ועל אותה משלם רק חצי נזק, בכללותו. פה אתה מחייב אותו בשלושת רבעי, לשאלת הגמרא. חבר'ה שנקרא השור, חצי נזק ורביע נזק, הלא פלגה נזקה והוא דבאי שלומה. הוא צריך לשלם רק חצי נזק. ולנזקה נחריב, מה יעבידת? אבל לפי דברי המשנה יוצא שצריך לשלם שלושת רבעי. כל הנזק פחות רביע. מה יעבידת? מה יעבידת? איך הוא נכנס לנו פה? חצי נזק צריך לשלם, לא שלושת רבעי. אומר אביי, חצי נזק אחד מארבעה מנזק. חצי נזק שאמרנו זה לא דווקא חצי נזק. חצי נזק כוונה אחד מארבעה בנזק. דהיינו משלם לו רביע רביע מהנזק מגוף הפרה, ורביע נזק זה הכוונה אחד משמונה. ואז יוצא לי שהוא מקבל פה רביע ופה רביע. והיא פרה ולד אחד נינו. אם הפשוט הגמרא, אם הפרה היא שייכת, הפרה וגם הוולדים של בן אדם אחד, הכי נמי דבצע אמר לי לבעל פרה, ממה נפשך? חצי נזק יהב לי? אני לא מבין. איך הגעת למסקנה הזאת של פה חצי נזק ופה רבע נזק, או לפי ביאור הברייתא, פה רבע ופה רבע? אם זה בעל הפרה הוא גם הבעלים של הוולד, זה לא שיש פה זה שותפים, שהם שותפים, זה יש לו את הוולד וזה יש לו את הפרה, אלא שייכים שניהם לבן אדם אחד. הכי נמי דמצא אמר לי לבעל פרה, ממה נפשך? חצי נזק יבד, חצי נזק בכל מקרה. כי הרי שתי הבהמות הם שלך, אז מה זה משנה עכשיו? לכן שלם לי חצי נזק משניהם. אלא לא צריכה דה פרה, אז ככה, מה נפקא מינה? איך הגענו לחצי ורביע, או לרביע ושמינית? לא צריכה דה פלד אחד, בבלד אחד, באמת היה פה שותפות. והיא תקדים תביא את בעל פרה תחילה, אם בעל הפרה. אם הוא קדם ותבע את בעל הפרה, חינמי. אמר לבעל פרה תתחזיק תבלי. אב לי ראיה, דאית לך שותפה. אתה אומר שיש לך שותפים, תביא לי ראיה. אני אומר, הפרה והוולד שלך, תן לי את חצי נזק שלי.
לי לא, לא צריך מישהו אחר. תביא לי ראיה. כי אני הרי מוחזק, או ניזק. מוחזק בשור. מוחזק גם בשור וגם בוולד. הוא גופה מגופו של השור, אז הוא מוחזק. אלא על כוח הרי דקדים, תביא לבעל ולד. הלך קודם כל השותף, לבעל הוולד, תחילה. אמר אז, ואז מה אומר לו? גילית דעתך דשותפה היית לי. אתה גילית בדעתך שיש לך שותף, ולכן צריך לשלם מה שאמרנו. לקדם רב אגב לקדם תביא לבעל פרה, תחילה אפילו מקדם ותבע את בעל הפרה. מצי מתחלה, ואמר להם מידה ידה אנא דשותפה איתלי. אני ידעתי שיש לי שותף. אומר רבא, תו אחד מארבעה בנזק, ואחד משמונה בנזק קטנה, חצי נזק ורביע נזק קטנה. אז איך הגעת לכל המספרים האלה? אלא אמר רבא, לעולם בפרה ובלד של בן אדם אחד אחד. וכי כאמרינן, איתה על הפרה, אם הפרה נמצאת, זה הכוונה חצי נזק ברביע. שאלת איך זה משלם 3/4, למה 3/4? הנה חינם אם יש לי את הפרה לפניי ואני יכול לגבות את כל החצי נזק מהפרה, אז אין בעיה. כי גם הוולד שייך לאותו בן אדם, אז לא גבה חצי מהגוף של הפרה. אבל אם הפרה לא נמצאת ורק הוולד נמצא, הוא בא לגבות עכשיו את כל החצי נזק שלו מהוולד הזה. לא אדוני, הוולד הזה אולי בכלל לא בעסק, הוא לא היה בנגיחה בכלל, הוא נולד לפני כן. אז אתה לא יכול לגבות מגופו את כל החצי הנזק הכללי שלך, אלא מה תוכל לגבות מגופו? רבייה. איתה לפרה משנה רבייה נזק בבלד. זאת אומרת, מה דלא ידין אני בבלד בעדה כי נקרא אילבה. לפי דבריך, שבחיי גבנה משלם, רק בחיי גבנה משלם רבייה. זה רק אם אנחנו לא יודעים אם הוא נגח, אם הוולד היה בשעת הנגיחה או לא. אבל היא פשיטה לנדה בבלד בעדה. אם אנחנו יודעים בוודאות שהוולד היה איתה בשעת הנגיחה, משתלם כולה חצי נזק מבלד, שהפרה לא נמצאת כמובן. אם היא נמצאת, אז מהגוף, והיתרה מהוולד. אבל אם הפרה ברחה לא נמצאת, יכול לגבות את כל החצי נזק שלו מהוולד. רב אלעזר אמר רב הפרה שהזיקה גובה מוולדה. רוב אומר, פרה שהזיקה כשאנחנו רואים את הפרה, את הוולד לצידה, מה אמרנו? שהוא סובר שאם הפרה לא נמצאת, יגבה מהוולד שלה, כי הוולד שלה זה כמו גוף הפרה, הוא לטעמו. כשסובר פרה שהזיקה גובה מוולדה, אדם יכול לגבות את הנזק של הפרה, לאו דווקא מגוף הפרה שהזיקה, אלא גם מהוולד שלה, כי הוולד הוא חלק בלתי נפרד מהגוף, זה אותו דבר. לקח מהגוף הוולד כי לא לקחת מגוף הפרה. מה הייתה? מה הגופה היא? זה אותו גוף. אבל תענוגו לצ'יזיקה. היא מועדת להזיק. ועכשיו צריך לגבות את התשלום. אינו גובה מביצתה. זה לא יכול לבוא לגבות מהביצה של השור אלה שהיא מוציאה כדי לגבות. למה? הייתה מה פירשה בעלמא הוא. זה לא חלק מהגוף שלה, אלא זה פירשה. פירשה בעלמא זה גוף אחר, זה דבר אחר. לכן אתה גובה מהתרנגולת את הנזק שלו, ולא מפירשה, לא מהביצה. ואומר רובה, עוד דבר רובה אומר לגבי
צורת השמאות. איך שמים את הפרה, איך את הוולד. הרי יש פרה עם ולד ביחד, עולה 1,200. פרה בלי ולד, כשהוא בעוברה, 1,000. יש אפשרות שלישית. הפרה לבד, פלוס הוולד כשהוא לבד. אז הפרה עולה 1,000, הוולד שם כבר עולה 300, 400, אז אתה עולה. אז איך שמין? שמין לפרה כאילו שהיא מעוברת, וכמה היא שווה כשהיא לא מעוברת, על ההפרש הזה אתה תשלם לי גם כן חצי נזק, או נאמר לו, ואמר רב ברש הזיק הגובה מבלד המי, דמה גובה מבלד, ואמר רב העודין, אמרנו, אין שמין הפרה בפני עצמה, ולוולד בפני עצמו. זה מייקר את הנזק של המזיק, חסים על כספי המזיק פה. אלא שמין הוולד על גב פרה. כמה עולה פרה מעוברת, כמה עולה פרה כשהיא לא מעוברת. שאם אתה אומר, כן, אם אתה מכחיש את המזיק, אמרתי לכם שבאופן ששמים כל אחד בפני עצמו זה יותר כסף. אז המזיק משלם יותר. לכן אתה מוצא בקוטעי את חברו של חברו, שמה? לא אומרים לבן אדם, תגיד לי, כמה היית מוכן לקבל אם נקטע את היד של העבד שלך? במילים אחרות, אם אנחנו נקטע את היד של העבד שלך, כמה זה יעלה לנו? כמה תתבע מאיתנו? אז לא שמין את היד בפני עצמה. תגיד, מה? שואלים אותי לפני שכתוב לה את היד? $1,000,000 אני רוצה ליד שלה. אבל אם נשום שמין את העבד עם היד שהיא מחוברת אליו, העבד עם יד אחד עולה 500, שתי ידיים עולה 1,000. אבל לא 1,000,000, לא 2,000, לא 5,000. למה? כי שמים אותו יחד עם גופו. לכן אתה מוצא במזיק שדה של חברו. אתה יודע במזיק שדה של חברו. מה לרב אחי ברד רב דרבה לרב אשי? מה זה העניין פה? אתה חס עכשיו על הנכסים של המזיק שלו, חשוב שלא יפסיד, שזה המשנה הבאה עם כל הדוגמאות האלה. אז הוא שואל, אמר רב אחי ברד רבה לרב אשי, ואי דינה הוא ליחוש מזיק. מה אכפת לי שהמזיק יפסיד? אם זה הדין, זה הדין. כאילו שרב אמר נכון שזה הדין, אבל כדי שלא נזיק יתר על המידה לנכסים של המזיק, אנחנו נעשה ככה. נשום אותם כמה עולם הפרה מעוברת ולא בפני עצמם. אז לחוש מזיק, בשביל לומר לפרה מעבר אתה הזיק ככה, המתרץ הגמרא לא. למה אני רוצה לשום את הוולד כשהוא עובר במעימו, כמה פרה שווה עם העובר או בלי העובר, אבל לא כל אחד בנפרד, כי הוא אומר לו, במזיק, כן? פרה מעברת הזיקתך, פרה מעוברת הזיקה אותך. לכן פרה מעוברת שמין לך. פשיטה. פשיטה פרד אחד, ולד אחד. הדין שני נגמר עכשיו דנה. כשפרה מעוברת ודנים אותה כפרה מעוברת, מה המחיר שלה? יש בה שתי פלוסים. קודם כל שהיא שמנה. במשקל היא שמנה, כי יש לה ולד. אז יש לה יותר בשר. יש הבדל בין פרה ששוקלת 0.5 טון או שוקלת 600.
ויש פלוס אחר, לא רק המשקל, אלא שהיא נראית גדולה. נראית שרירית גדולה, כיוון שיש לה עובר, היא נראית גדולה. בן אדם רואה פרה גדולה, רוצים לשלם עליה יותר. אז על שתי ההפרשים הללו, של השבח, של הוולד, כשהוא נמצא בבטן אמו, היא שוקלת יותר, היא שמנה יותר, מקבלים, היא שווה יותר בגלל זה, כן? ויש שבח אחר, מה השבח השני? של גודל, של נפיחות. מה משלם לו? אומרת הגמרא, פשיטא פרד אחד וולד אחד, אז זה כבר לא משנה לי. כי מה שהוא צריך לשלם בכל מקרה את החצי נזק שלו. פיתמה לבעל פרה, היינו הפיתום זה שהיא שמנה, יש בה שומן, זה ילך לבעל הפרה. נפחא מאי, הנפיחות שלה שנראית גדולה, למי הולכת? רב אמר לבעל פרה, רב אחר ברד רב איקה אמר, חולקי והלכתה חולקי. נמשיך. כמו שאמרתי לכם, הפרק הזה ידון במשנה השנייה שלו, כשהניזק הכניס את חפציו בלי רשות המזיק. ואז יצא טרגדיות שהשור של הניזק, שנכנס בלי רשות לחצר של המזיק, פה מדובר בקדר, סליחה, הכניס את הקדרים שלו, את הגדרות שלו, בלי רשות. יצא שבעל השור של המזיק, של בעל החצר, שבר לו את הגדרות. יכול לתבוע את הגדרות? מה פתאום? נכנסת בלי רשות, אתה הודעת לי בכלל? לא חייב. יתרה מזאת, אם הגדרות הזיקו לשור של בעל הבית, זה שנכנס בלי רשות, המסתנן הזה שנכנס בלי רשות עם הגדרות, משלם את כל הנזקים, כי זה בלי רשות, הכוונה. והגמרא מביא עוד דוגמאות אחרות, כמו של קדרים, ככה בפרה, ככה בפירות, בפנים. הקדר שהכניס גדר לא קצר בעל הבית שלו ברשות ושברה בהמתו של בעל הבית, שברה את הקדר הזה, פטור, פשוט מאוד. אם הושקע בהן, אם הפרה של בעל החצר הושקע בהן, בעל הגדרות חייב, הוא יחד בלי רשות. אם הכניס ברשות, בעל החצר חייב. היינו חייב בנזקין של הקדרות שלי, כי נכנסת אותן ברשות. כן. הכניס פירותיו, דוגמה שנייה, הכניס פירותיו לחצר בעל הבית שלא ברשות. באה בהמה של בעל הבית, אכלה אותה, פטור. אם הושקע בהן, בעל הפירות חייב, החליקה בהם, שברה את הראש, או שאכלה אותה מן החלקה, לא יודע מה קרה. בעל הפירות חייב. בעל הפירות חייב, כי לא נכנסת את הפירות שלך אלא בלי רשות. אם הכניס ברשות, בעל החצר חייב. אם הבהמה שלו אכלה מהפירות האלה, אתה חייב, כי ידעת, הכנסת את זה ברשות. אז תשמור על הפרה שלך, שלא תנזק. ושלא תזיק. הכניס שור, דוגמה שלישית, הכניס שור את בעל הבית שלו ברשות. ונגח או שורו של בעל הבית, או שנשכה את כל בו של בעל הבית, פטור. שור שלך נכנס בלי רשות, קיבל נשיכה מהכלב שלי, או נגיחה מהזה שלי, אני לא חייב. אם נגח שורו של בעל הבית, את השור של זה שחדר לביתו של בעל הבית בלי רשות, ונגח השור הזה, נגר את השור של בעל הבית, חייב. דוגמה רביעית, נפל לבורו, שור הזה שהכנסתי אותו בלי רשות לחצר,
נפל לבור, בור המים שיש לו בור מים, הבאיש מימיו. הבאיש לו את המים שלו, חיים שלו על המים. או אם אבא שלו או בנו היו בתוך הבאר של המים הזה, בתוך הבור של המים הזה כדי לדלות מים, ופתאום עבר שם השור ונפל עליהם, הרג אותם. ברור שאתה משלם את הכופר. כל זה היה בלי רשות, כל מי שהכניס בלי רשות ידו לתחתונה. ואם הכניס ברשות, בעל חצר חייב. זה ברור. כך משמע. למה? כי כשנתת לי רשות, אם מלא קיבלת על עצמך שמירתם. קיבלת שלא יזיקו. לכן, ברשות בעל הבית חייב. נתיך רק רשות להכניס אותם. הרשות הזאת יש הכל. רבי אומר בכולן לא חייב. גם אם הכנסת ברשות, בעל הבית לא חייב שלך את הנזקים. למה? עד שיקבל עליו לשמור. זאת אומרת שחכמים ורבי נחלקו. כשאדם נותן רשות שמירה, אז אוטומטית הוא גם קיבל על עצמו לשמור על השור של השור עכשיו שהגיע לביתו, או לא? תראה רשות להכניס אותו. ובא השור שלי, אחר כך אני אקח לך אותו, אני לא אשם. לא קיבלתי את שמירתו. אותו דבר בקדרות, אותו דבר בכל דבר, וקיבלתי את שמירתם. עד שיגיד מפורש, אני מרשה לך להכניס, וגם יקבל על עצמי לשמור. עכשיו הגמורה עושה סתירה ברישים, שמת לב. טעם עד שלו ברשות, ברשות. אם היה מכניס ברשות, בעל הקדרות לא יהיה חייב לנזכה בנזכה של בעל החצר. ולא אומרים, קבעו לקבל בעל קדירות הנתירות. לא אומרים, רגע, כיוון שהכנסת שלו ברשות, אז לקחת את הסיכון לשמור על הקדרות שלך שלא יזיקו לבעל החצר. לא אומרים לקבעו לקבל גם של בעל החצר. מענה רבי, שאומר, פה הולכים הפוך על הפוך. לא הבעל החצר שנתן רשות, אז הוא קיבל את השמירה. הוא הדין הפוך. כשהבעל אדם נכנס בלי רשות, והקדרות שלו הזיקו לבעל הבית, יהיה חייב. למה יהיה חייב? תגיד כמו רבי, אני הכנסתי אותם, אבל זה לא מה שקיבלתי את שמירת הבהמות שלך. אז עשיתי בסדר, הכנסתי בלי רשות, אבל זה לא אומר שקיבלתי שמירת. אז זה כמו רבי. דאמר כל בשתמה לא קבילה לנתירותה. לכן אם הכנסתי שלו ברשות לא מחייב בעל הקדרות בנזכה בהמתו דבעל חצר. אם בעל הקדרות הזיקו לבעל החצר, הוא לא יהיה חייב, כי לא קיבלתי על עצמי שמירה בזה שיחסה שלו ברשות. אז כמו רבי. למה כל בשתמה לא קבילה לנתירותה? מה צבע אם הכניס ברשות בעל החצר היה ותן לרבונון? רבונון אין דבר כזה. אם הכנסת שלא רק אם ברשות בעל הבית, אם הכניס ברשות בעל החצר חייב, אבל אם הכניס שלא ברשות, זה שהכניס חייב. תן לרבונון דאמרים בסתם נמי קבעו לקבילה על נתירות, שאם זה ברשות בעל החצר חייב. רבי אומר הרי שגם ברשות בעל החצר לא חייב. זה הולך כמו רבונון. אז איך ייתכן שראי שתהיה כמו רבי, ספר תהיה כמו רבונון? ותו עוד יותר קשה. שרבי אומר בכולן אינו חייב עד שיקבל עליו בעל הבית לשמור. כי הרשאה לכניסה לביתי, להכניס את הבהמה שלך או את הקדרות שלך או את הפירות שלך לביתי, זה לא מהווה גם תעודת שמירה שאני מתחייב לשמור עליהם. ככה רבי סובר.
עד שיקבל ועד ישמורו. אז יוצא לנו שהרישה והסיפה תהיה רבי, והאמצעיתה תהיה רבונון. זה קשה מאוד. אין רישה וסיפה, רישה רבי, סיפה רבונון. אבל רישה וסיפה זה רבי, ובדיוק הסנדוויץ' מהאמצע, רבנן. הסיפה תהיה, האמצעיתה תהיה רבנן, זה לא מקובל. אומר רבי זרע, אתה צודק, יש פה סתירה באמת בין הרישה לסיפה של תנא קמא, מי שנה זו לא שנה זו. רב אומר, מה פתאום? כולה רבונוני. וכשאומרים שברשות, כשאדם נותן רשות כניסה, הוא נותן גם קבל על עצמו שמירה, זה נאמר רק על בעל החצר. אבל לא הפוך, על מי שנכנס שלו ברשות, אז הוא גם מקבל על עצמו את השמירה של הבהמות של בעל הבית. הוא לוקח את הסיכון. לא, זה לא אומרים. רק בבעל החצר אומרים את זה. אז לכן אין סתירה. כל הרבנונים ברשות שמירה, וברשות שמירת גדרות קיבל עליו בעל חצר, ואפילו נשברו ברוח. אבל בעל הגדרות שמכניס בלי רשות, הוא לא קיבל על עצמו לשמור על הבהמות. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.